בוקר טוב לכולם, שבוע מסחר מצוין לכולם, כאן איתכם ינון מפסגות, ברוכים הבאים לסקירה השבועית. שנה מספקת שירותי הכשרה ולימוד בלבד וכפוף להסכם עם הלקוח, ואינה בעלת רישיון על פי חוק הסדרת העיסוק בייעוץ השקעות, שיווק השקעות וניהול תיקי השקעות התשנ"ה. אז כרגיל חברים, נתחיל מהמדדים הגדולים ונראה מה מצבנו נכון לעכשיו. למעשה השוק, כמו שאתם רואים, תיקן, QQQ, נסדק, כנ"ל, הנסדק קצת יותר חזק, הנה הגיע מישהו שאמר, אוקיי, זהו, נסדק רץ יותר מדי למעלה, בואו נעצור אותו, נעצור טיפה את הרכבת, למעשה היה כאן חשש לפסגה כפולה, שאפשר לראות שהפסגה הכפולה, תרחיש לא התממש ביום שישי, אלא הגענו לרמת תמיכה, והשוק חזר כלפי, מה זה חזר כלפי מעלה? אפשר לומר שנבלם באזור תמיכה, ולמעשה אפשר לומר מכיוון שהרמה הזאת לא נפרצה, אז אנחנו יצאנו מכלל סכנה של פסגה כפולה, ולמעשה יכול להיות שעכשיו אנחנו נכנסים לאזור של דשדוש. כמובן דברים תלויים גם מה יהיה בין הסינים לטראמפ, התחממות וכו' וכו' וכו', גם מה יהיה, מה תוליד עונת הדוחות, בינתיים יש כך לפה ולשם. אז למעשה השוק כרגע אזורי תמיכה 10,330, אזורי התנגדות 11,080, טוב שם אנחנו עוד רחוקים. תמיכה הבאה, האזורים הללו, זה יוצא 10,160, אבל יש כאן בלימה, יש כאן כרגע בלימה, וכמו שאתם מבינים, הנסדק חטף השבוע, למעשה סוג של תיקון, והפיל איתו כמובן את כל המניות שאנחנו כל כך אוהבים. אז נתחיל דווקא מאפל. אז אפל ירדה, אתם רואים, נבלמה כאן ב-396-400. וזה האזור. אפשר לראות בלימה אחת, בלימה שנייה, בלימה שלישית. וחזרה ללמטה, אבל עדיין כל בסדר, עדיין אנחנו מעל ממוצע ה-50, עדיין זה לא אומר כלום, זה אולי סך הכל תיקון לגל. כמובן אם השוק ימשיך גם השבוע יכולים לקבל תיקון עמוק יותר, אבל כולנו זוכים את המלצות האנליסטים ושאנחנו כל כך מקשיבים להם, כן, בערבון מוגבל, אבל שהם טוענים שאפל עוד לאזורי 440-450. אז אפל למעשה כמובן מעניינת בדנאי שהשוק יחזור לעלות, כנ"ל גם מייקרוסופט. אתם רואים גם היא ירדה מאזורי 217 ל-201, ולמה כאן על הרצועה התחתונה של בולינג'ר, אולי גם ממוצע 50 בדרך. למעשה אפשר לומר ש... שוב, זה כמובן במידה והשוק יחזור לעלות, אז יהיה מה לדבר לגבי המניות הללו, שהן מבחינתנו החזקות שיש, אבל כרגע, כמו שאתם רואים, עדיין התיקון בעיצומו. כמובן מחר הכל פתוח, הכל יכול להיות פתוח, מחר צריכים להיות במעקב אחרי החוזים, כרגע זה נראה לא טוב, הירידה כאן היא ירידה מאוד מאוד חדה, וכרגע המניה ככה זזה כזה ימינה, נבלמה ב-200, כי כמו שאתם יודעים, 200 עגול זה סוג של תמיכה, כן, רמת תמיכה, 200 עגול. ואתם רואים, עדיין בכללי, עדיין מייקרוסופט בסדר גמור, זה סך הכל תיקון, בסדר? סך הכל תיקון, זה נראה טוב עדיין להמשך של עליות. אז לגבי השווקים, אז אם ככה אנחנו מסכמים, זו רמת התמיכה, בנאסד"ק 10,300, זו רמת התנגדות, פריצת רמת תמיכה תוביל לרמה הבאה, אני לא מאמין שזה תפרץ גם הרמה הבאה, אבל יש לנו כאן את ה-9,700, שזה קצת טיפה רחוק. קצת שני, יותר סביר שאולי יהיה דשדוש השבוע סביב האזורים הללו. ה-S&P 500 הוא עדיין תקין, עדיין בסדר גמור, במידה ויחזור לעלות, זה עדיין בסדר, כן. עדיין התיקון בגבולות הפיבונאצ'י הוא עדיין בסדר למרות הירידות.
לא צריך כרגע להיבהל מהירידות החדות, אבל צריך כמובן להיות במעקב, במידה והשוק ימשיך לרדת, אז לא להישאר עם הסווינגים. ודבר חשוב גם כן לשבוע הקרוב, לשים עין לגבי מה קורה עם הדוחות. בסדר, הרבה מאוד סוחרים שהם האמינו באינטל וקנו אינטל וחשבו שאינטל זאת חברה טובה, לא שהיא לא חברה טובה, כן, חברה טובה. ואתם רואים, מספיק שהדוח קצת טיפה מאכזב את המשקיעים, למרות שהחברה מצוינת, החברה מעולה ביותר, אבל מספיק משהו קטן, איזה ניואנס קטן בדוח שככה נראה לא טוב לצפי העתידי או למשהו כזה או אחר, המניה מתרסקת 16%, וכמו שאתם יודעים זה בגאפ, וזה הורס את כל ה... כן, זה יכול להרוס את כל ה... כל מה שבניתם בתקופה מאוד מאוד ארוכה, לכן חשוב מאוד לשים לב לעונת הדוחות. לא יודע, ולא לאמר על דוח כזה או אחר. גם אם זו טסלה, גם אם זו מייקרוסופט. גם מייקרוסופט ירדה במעט בדוח. בסדר? וגם אם שזו תהיה אפל, לא לאמר על הדוחות. אז מה שראינו שבוע שעבר, דיברנו על ניו קצת, ניו תקנה, חזרה, עוד פעם מתקנת, יש לה פה את הגפים האלה עוד לסגור, במידה והיא תסגור את הגפים, היא תתבשל יותר להמשך של הגיעות. כנ"ל גם טסלה. היה שבוע דוח, קפצה יפה, אבל סגרה את היום חלש, יום שישי ירדה עוד 6%, היא זועקת לתיקון, כרגע מניה בתיקון, פחות מעניינת. לגבי החיסונים לנגיף, אז מודרנה תקנה, כמו שאתם רואים, הגיעה ל-61.8, עכשיו היא ירדה מתחת ל-61.8, אבל חזרה מעל. כלומר, אם זה חזר מעל, זה עדיין בסדר להמשך של עליות, מכיוון שזה מעל 61.8, זה עדיין תקין, זה בסדר גמור להמשך של עליות. מצד שני, אנחנו לא יודעים מה יקרה עם המתחרים, האם המתחרים יצליחו להשיג חיסון לפניהם, אז כמובן שהמניה הזאת תתרסק, זה יכול להיות לשני הכיוונים, ולכן כדאי מאוד מאוד להיזהר, גם NVAX, יכולים לראות גם כן, גם NVAX למעשה תקנה במעט, כן? לא תקנה בהרבה, תקנה במעט, וסך הכל נראה טוב עדיין להמשך של עליות. במידה ותפרוץ את הגבוהים הללו, כמובן שיכולה לתת מהלך נוסף, אגרסיבי ייקח פה בתיקון. הלאה. מניית HMY, אז אתם רואים שבוע שעבר דיברנו על זה שהזהב טס למעלה. איפה הזהב? רואים את הדגל בזהב? הנה ככה, בלי שום קשר עכשיו למי שסוחר מניות או מתח או day trade, יש פה תבנית של דגל, אתם רואים את הדגל? עלייה חדה, דשדוש, ויציאה קדימה, עלייה חדה. ואמרנו, מכיוון שהזהב עולה ויש בו דגלים והוא רץ חזק כלפי מעלה, אז בואו נדבר על מניה אחת של זהב, כן, כמובן כל המניות של הזהב עלו, כן, אתם תעברו אחת אחת, תראו שכולם עלו, אבל הנה, מצאנו מניה אחת שבוע שעבר, עבדה מאוד מאוד יפה, וזה מי שסוחר במניות של זהב או כסף או מתכות, צריך לדעת טוב את שוק הסחורות, צריך לנתח את הסחורה בצורה טובה, ואז לעבור למניה. אז HMY עבדה דווקא יפה, כי היא הייתה פחות קשורה לשוק, היא הייתה יותר קשורה לזהב, ולוג'י גם כן שראינו אותה, היא התחילה לתקן ביום חמישי-שישי, אז היא עבדה יפה עד חמישי-שישי, ותקנה טיפה, עדיין נראית טוב להמשך של עליות. השבוע הקרוב חיפשתי מניות שככה מנותקות מהשוק, הראשונה מצאתי את פיוג'ן, מורי מנותקת מהשוק, רצה למעלה, נשדשת עכשיו טיפה, אולי בונה דגלון להמשך של עליות, סך הכל נראית טוב. FND כנל, אתם רואים מגמת עלייה, גרף שבועי דוהרת כלפי מעלה, גרף יומי גם כן נראית טוב להמשך של עליות, קשה לתזמן אותה מהיומי, אז עוד פעם יורדים לאינטרוולים נמוכים יותר, אפשר מ-4 שעות אולי לנסות לתזמן עסקאות, אפילו מהשעתיים, סך הכל נראה טוב. NVR,
דווקא זאת מה-S&P 500. עוד פעם רצה למעלה וזזה ימינה, נראה טוב להמשך של עליות, אז גם NVR שבוע קרוב, ואפשר גם לקחת קצת מהנפט, טוב, זאת טיפה קצת טיפה מסוכנת, אבל כי היא לא כל כך במגמת עלייה, אבל היא יצרה פה C שפל, ונראה שאם תעבור את אם תפרוץ את ה-56-60, מעל לממוצע 50, יכולה להמשיך ולעלות, ולכן היא גם כן מועמדת לשבוע הקרוב. אז אלו הם למעשה המניות, כמו שאתם מבינים, השוק די מתוח, אז חוץ מ-AMD שטסה השבוע, לא היה שום דבר, כן? אבל הנה, AMD גם כן מאבד חדש, גם המתחרות שלה, זה. כרגע AMD בבחינת יותר day trade, בסדר, חברים? מניה שטסה כל יום למעלה, 3%, 10%, 5%, 8%, זה בגדר של day trade, כמובן מי ששכר ביום שישי ממש גן עדן, כן, אתם רואים? היא טסה למעלה, כל סוחר day trade עשה עליה כסף ביום שישי, בלי ספק. אין כאן ספק, מי שקנה בתמיכה, מי שקנה בפריצה, וכל טריגר אפשרי, הרוויחו כסף ב-AMD ביום שישי, וזה אבל כמובן רק לסוחרי מסחר תוך יומי, לא לסוחרי סווינג. סוחרי סווינג כרגע הם די יחסית נעולים מבחינת מה לעשות, כן. אין להם כרגע כל כך מה לעשות, כי מניה מזנקת. מניה שמזנקת כל יום בעשרות אחוזים, אז אין מה לעשות. סווינגרים, הכניסה שלהם הייתה רק מעל 57-69, ברגע שנפרצה הרמה, היא רצה כלפי מעלה. עוד דבר מאוד מעניין, אפשר לראות כאן הפריצה הזו לובטה במחזור מסחר מאוד מאוד גבוה, ולכן כדאי מאוד להקפיד כשסוחרים ורוצים לקנות איזושהי מניה שהיא פורצת, צריך לבדוק שיש מחזור מאוד מאוד גבוה. גם למשל השבוע SPCE היא עלתה מאוד מאוד יפה, אתם רואים, נכון? יום שישי היא קצת נפלה וביום חמישי, אבל בלי שום קשר לזה היא עלתה מאוד מאוד יפה, עד יום חמישי, כמעט כל השבוע היא למעשה רצה למעלה, למה? כי היה כאן מחזורים מאוד מאוד גבוהים, וכשיש עליות במחזורים חדים, מחזורים מאוד מאוד גבוהים, ביחס לממוצע, זה בדרך כלל נותן לי ככה יותר ביטחון להמשך של עליות. זה לגבי נושא המניות, לגבי המטבעות, אז ראינו שבוע שעבר את היורו דולר, חוץ מהזהב ראינו את היורו דולר, אז הנה היורו דולר, אתם רואים הדגל משבוע שעבר עדיין מסומן, עלייה חדה, שולש קטן, ואופ, רצה כלפי מעלה, עבדה מאוד מאוד יפה, אפשר לראות את זה גם בדיילי, עבדה מאוד מאוד יפה, וזו דוגמה לימודית לדגל, אתם רואים דגל מאוד מאוד יפה, סך הכל זה עדיין נראה טוב להמשך של עליות, אבל סווינג יהיה פה מאוד מאוד קשה להיכנס, לכן צריך לרדת עוד פעם לאינטרוולים נמוכים, כדי לנסות לחכות, להמתין לתיקונים, ולהרוויח את המשך העליות, כי היורו דולר טס כלפי מעלה. גם הפאונד דולר התחיל לחמם מנועים, אתם רואים גם הוא יצר פה ביומי, יצר פה כמעין דגלון, המשך של עליות, אז גם הפאונד דולר להמשך. כמובן הדולר פריים, כל שאר הצמדים כאלה, שהדולר בהם הוא המטבע הראשי, זה כמובן לירידות, למרות שהדולר פריים כרגע נמצא ברמת תמיכה. דווקא את הדולר פרנק, אולי הייתי מחפש פה לבדוק שהרמה לא נפרצת ללונגים. בסדר, זה הדולר פרנק, וגם הדולר יפני הוא פחות, מנסה פעם שלישית לפרוץ את הרמה, גם הדולר יפני, גם הדולר פרנק, שניהם על רמה התמיכה. מי שרוצה עדיין לקחת את הלונג, את המטבע המשני של הדולר ללונג, כלומר ראינו את היורו דולר ואת הפאונד דולר, אפשר גם להסתכל גם על הניו זילנדי דולר, גם פה אתם רואים יש פה דגל, זזה ימינה וריצה, אלא מה, שהריצה הזו נבלמה כרגע בקו מגמה, אפשר גם לסרטט את הקו מגמה גם מפה, אבל עדיין כמובן במידה וזה יפרץ, ייתן לנו טריגר מאוד חזק להמשך של עליות. לגבי הזהב, לגבי כל שאר המניות של הזהב, אז באמת זה הגיע לנקודה שמאוד מאוד מתוחה, רמת התנגדות, אני לא מאמין שזה יפרץ במכה אחת,
בדרך כלל זה מוליד איזשהו תיקון של כמה חודשים, ואז לאחר מכן אולי תיפרץ הרמה כלפי מעלה, אבל תראו איזה יופי, תראו את הדגל כאן, תראו את הדגל כאן, אבל בכל אופן, אם זה ייפרץ כלפי מעלה, יהיה כמובן אפשר להמשיך עם מניות הזהב למיניהם, ונסיים, נחתום בבורסה הישראלית. אז שבוע שעבר ראינו את באטם, עבדה טוב, חסית עבדה בסדר, רצה בצורה סבירה, שוק היום פותח 1.5% למטה, צריך מאוד מאוד להיזהר גם כן אצלנו, רואים המדד נופל, גם הבנקים, גם הנדלן, כן, אני רואה פה שהכל בנפילה. אז יש לי למעשה את מיטק, וואה, גם אם היא פותחת לא טוב, 5% למטה, אז היא כמובן במידה ותפרוץ את האזורים האלה יכולה להמשיך חזק, כמדה, מה איתה, גם היא 1.5% למטה, במידה ותתקן תחזור למעלה, ודווקא אחת שיותר יפה, זאת אלקטרה צריכה. אלקטרה צריכה גם היא 1.5% למטה, אתם רואים גם באלקטרה צריכה יש פה דגל, אבל הדגל עדיין לא יצא לפועל, אלא צריך להמתין פה לפריצה, צריך נר ירוק גדול חד כמו זה, כמו שאתם רואים פה, לבשר לי שהתיקון יסתיים ואנחנו בחזרה להמשך של עליות. שלכולם המשך, שבוע מסחר מצוין לכולם, מחר כרגיל סקירת מסחר תוך יומי, ובהמשך השבוע סקירה נוספת מפי אלון סימקוביץ', סקירת שווקים, מדדים ומניות. שלכולם המשך, שבוע מסחר מצוין, תודה ולהתראות.